הוספה למה שאמרנו ביום רביעי על הגריז של רבו התעלף. זה לא הגריז, זה המהר"ל דיסקין, שכל פעם שהזכירו אותו וישבו אותו לאביו, הוא בתקיפות אמר לא נכון, לא נכון. אביו, אבי לאין גדול יותר ארוך. כששאלו אותו למה, הוא אמר, כשאש אחזה בבית הכנסת ונשרף שם נזק רב וגם ספרי תורה ניזוקו, אז הוא נתפס, הוא חש צער גדול כמובן, אבל אביו התעלף. אז זה דרגה אחרת. האם תחושת הנקמה והשנאה לערבים נכונות ויש להם מקום, או שצריך להילחם לשם, לשם טיהור העולם? קודם כל, אנחנו לא נלחמים. המניע שלנו אינו טיהור העולם, אלא המניע שלנו הוא מלחמת הגנה. זה נכון שעקב זה אנחנו מתארים את העולם, אבל זאת לא המטרה שלנו. המשיח יבוא, יטהר את העולם, יכבוש כל כדור הארץ ויטהר. אבל זה לא המדרגה שלנו. אבל ככה זה יוצא. כי הם רשעים מרושעים. עכשיו, האם צריך להרגיש שנאה ונקמה? כן. אל נקמות השם. אל נקמות הופיע. לעשות נקמה בגויים. תוכחות בלאומים. שאלה, על מה אתה נוקם? הדוגמה בגמרא, השני ניכר דומך, לא, השני נמגלך, אתה לא רצית, גם אני לא רוצה. אבל אם, אומרת הגמרא, זה צרה דגופה, אפשר לנקום. זה ביקורת על שאול המלך. שאנשים אמרו, בני בליעל אמרו, מה יושינו לזה? והוא שתק. היה צריך להגיב. אבל אסור לקום, בצרה דגופה מותר. צרה דגופה זה לאו דווקא מכות. זה גם עלבונות. לכן, מי שמעליב אותך, מותר לך להעליב אותו בחזרה. מבואר בספר החינוך, אולי מצווה שלמד חטא, א', כדי שיפסיק, ב', כי אי אפשר לאדם להיות כאבן של ההופכים, ג', שכחתי, אבל יש מדרגה, הנעלבים ונמולבים, שומרים חרפתם ונעם משיבים, אוהביו כזה את השמש בגבורתו. כולם מבינים שזה חומרה, עושים אהבה, שמחים וייסורים. אדם למחול, ולא לקום, ולא ליטור. אבל מותר לקום וליטור. ומי שנותן לו מכות, מותר לו לתת מכות בחזרה. לא להרוג אותו בגלל מכות, מותר, אפילו כלפי יהודי. לא תקום ולא תיטור בני עמך. אבל כלפי גויים, אין שום בעיה לקום וליטור. גם על ממונה וכולו, אין בעיה. קל וחומר פה, שזה לא עלבונות, וזה לא שלא רצה להשיל כלים, אלא אכזריות נוראה ואיומה, בוודאי. שאפשר לקום, ואפשר ליטור, כדי להגן על עצמנו, כדי להרתיע,
כי כדי לא להיות כאבן של ההופכים, אוהבי השם סינורה, וכמובן, דרך זה אנחנו גם ממגרים את הרע מן העולם, אבל תתכוננו נפשית שיש עוד הרבה רע בעולם. לא רק אנשים בעזה, 82% מהערבים הם שבעי רצון מן הרצח, מן הטבע, ובמאורעות בחברון, בתרפ"ט, היו אותם הגילויים של רצח והתעללות ואונס. ומוחמד עצמו התנהג בתורה כזאת. רוצח אנשים, מתעלל. אזורים, היו אזורים, רצח משם את כל היהודים. חתך את ראשם, זכר לבורות. אנסו את הנשים, מכרו את הילדים לבנים. זה מוחמד, הוא בעצמו אנס אישה נשואה ולקח אותה לאישה, אישה יהודיה. אז זה לא דבר חדש, זה לא דבר חריג, אלא צריך לעמוד על המשמר, וגם אפשר להשתמש באמצעי הרתעה שלא יעשו זאת יותר. ולא רק היו מוסלמים הם רוצחים, הנוצרים עוד יותר רוצחים, השואה וכל, כולנו יהודים. סיכום, מותר לסנור, מותר לקום, צה"ל קורא לזה פעולות נקם. איך עושים משא ומתן באמונה? באמונה הכוונה ביושר. במשא ומתן, מטבע הדברים, אני מביא רק את הצד שלי, אף על פי שאני יודע דברים שהוא יכול לטעון, והוא לא יודע אותם, וגם תמיד כל צד אומר את הצד שלו, בלי פירוט, ויוצא שיש דברים שלא אמרתי, ומה שאמרתי מוצג ומודגש לטובתי. כלומר, בטיעונים שלי, אני לא אומר את הכל, אני לא אומר טיעונים שהם לא לטובתי, אני מדבר בצורה כזאת שהכל יהיה לטובתי. אז יוצא שאני לא אדם אמין, כי אני צריך לומר את הכל, גם משהו לא לטובתי. נכון, ככה צריך לומר. אף על פי שעורכי דין מלמדים אותנו, כן תגלה, אל תגלה, תגיד ככה, אל תגיד ככה. צריך לומר אמת. אל תעשה לעצמך כוחי הדיינים. אלא צריך, לפעמים אני לא יודע לטעון אפילו אמת. אפילו משהו לטובתי, אני לא יודע לטעון. בשביל זה צריך מורשה, ככה קראו לזה. הוא מורשה, אני מספר לו את הכל, והוא יודע להסביר, כי אני מתבלבל ולא יודע לדבר. הוא מורשה, אבל הוא לא טוען טענות שקריות או טענות חלקיות. לכן, אמנם פה לא מדובר בבית משפט, אלא במשא ומתן, אבל זה אותו דבר. אתה מוכר סוודר, אל תסתיר דברים. אתה מוכר אוטו, אל תחביא נתונים. צריך להיות איש אמת. בוויכוח על מעט כסף לא ניתן לברר הכל עד תום, וגם לא רוצים להקדיש לזה זמן. יוצא שאני מוכרח להגיד דברים חלקים ומעורפלים, כי אחרת הצד השני יזכה בכסף. ולא תמיד ברור מתי יש מכירה ומתי לא. מכירה וקנייה נעשות הרבה פעמים במהירות וההתמקחות מהירה שהדברים מעורפלים, ולא הכל על השולחן, אלא הדברים מוסתרים. איך צריך לנהוג? טוב, זו אותה שאלה. אסור לשקר, אסור להסתיר פרטים. אבל אז אני אצטרך לנאום בריחות. אז צריך לסכם. כלומר, האוטו הזה הוא אוטו טוב סך הכל, אבל יש בו כמה בעיות. אז גמרנו. חצי משפט. לא הכל שלם בתכלית השלמות. וזהו. לא חייב לפרט את המעלות ואת החסרונות,
אבל לא להציג את זה ככליל התפארת וכו'. ויכוח על מעט כסף, אין זמן. אז יש מחילה. לא ידוע כמה יש מחילה. זה נכון. זה תלוי במציאות, זה תלוי בקשר בין אנשים. שהאם מותר לי, כשאני לא יודע איפה, לשים את המתן שלי בחשמל, בחנות של החשמל, כן או לא. זה גרושים, ודאי שיש מחילה, במיוחד החנות, רוצים להיות חברים שלך. אבל הכל תלוי. הוא הלווה לי, הוא שילם בשבילי 4.55 שקל, ואני מחזיר לו 5 שקל, זה ריבית, זה לא ריבית, זה מחילה. או בין חברים, או במשפחה, תלוי בכמה מדובר. אני קופאית, ויש ילדים באים, ואין להם כל הכסף, במקום 2.10 שקל, יש להם 2 שקל, מותר לי למחול להם. זה לא הכסף שלך, זה כסף של בעל החנות, תשאלו אותו. אבל ודאי הוא מסכים, כי ככה הוא מראה שיש לו יחס אנושי, יחד טוב, ויבואו ויקנו. אי אפשר להגדיר כמה זה מכילה. 10%, אני מוכר בית ב10 מיליון, יאללה נו, מוכל מיליון. לא, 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 זה לא, זה לא כך. אי אפשר להגדיר. זה תלוי בנתונים, זה תלוי בזה. האם יש לברר שחלק מכבודו על נשיא בית המשפט, והאם להקשיב לפסיקות לאחר אירועי אמש? כאילו, אני יודע מה זה אמש, פתק מפני שבוע. חלק מכבודו לרעיו, נשיא בית המשפט הוא לא ירא את השם. כי על פי התורה אסור לדון במשפטים של גויים. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ולא ערכאות של גויים. והרמב״ם, זה רש"י מביא שם, והרמב״ם בסוף הלכות משפטים, שופטים, מי שדן על פי חוקים אחרים מרים ידו במשה רבינו. כאילו החוקים שלהם שיש בארץ, אנגלו-טורקים ועוד כמה תוספות, זה יותר טוב מהחוקים של משה רבינו. לכן אסור, אסור להיות שופט, לא נשיא בית המשפט העליון ולא שופט, כי אתה שופט על פי מערכת משפטית מקולקלת. אבל מותר להיות עורך דין. כדי להציל השוק מיד עושקו. אני עורך דין, זה לא אומר שאני מסכים לשיטת הפסיקה, ואני מסכים מה שהשני אומר, אלא אני מנסה להציל את הבן אדם שלא יעשה לו עוול. כבר אמרנו בהתחלה, לא לעשות עוול לשני. אני, מכן, מצווה, להיות עורך דין, או טוען רבני, יש אנשים לא יודעים לטעון, לא יודעים כל הפרטים וכו'. אבל חלק מכבודו לרעיו, הוא לא בדרגת ירא. חלק מכבודו לרעיו זה רק על תלמידי חכמים גדולים מאוד. זה על מלך, בלבלתי. הוא לא מלך. וגם על מלך, הוא לא מלך ירא השם. אשר דרך מכבודו לבשר ודם. מלך. אבל מלך זה מלך. מלך זה מי שמרכז בידו כל הסמכויות. ואפילו נשיא ארצות הברית, הוא לא מרכז כל הסמכויות בידו. הוא כפוף לסנאט, הוא כפוף לזה, לא יודע למה. פעם ביקר פה בארץ נשיא ארצות הברית, כתבתי מאמר שלא צריך לברך עליו, אין לו דין מלך. וגם מלך זה רק אם הוא בא עם לבוש כמו מלך, עם תכסיסי מלוכה, ועם כל אלה שמלווים אותו, וכל כמה נימוקים.
פרסמו בעיתון, אבינר אומר לאובמה, אתה לא מלך. זה נכון, זה נכון. אבל לא אמרתי בטון הזה. טוב, בעיתון אין טון. אם כן, אני לא מברך שחלק מכבודו הנשיא בית המשפט. האם להקשיב לפסיקות אב? לא יודע איזה פסיקות, אבל בינתיים צריך שבית משפט. מה, יהיה פה הפקרות? אפילו אצל הגויים צריך בית משפט, אבן מתפלל שלמה של מלכות. אז בינתיים יש בתי משפט, אחרי זה איש את ראו חיים בלעו. ולכן אני צריך להקשיב לפסיקה שלו, לעודל של בית המשפט, אחרי תהיה פה הפקרות. האם על המשטרה להקשיב לממשלה או לבית המשפט? האם יש לבית המשפט להקשיב לממשלה או הממשלה לבית המשפט? זה תלוי בזה. אם הממשלה צריכה להקשיב לבית המשפט, אז המשטרה צריכה להקשיב לממשלה. זה כל הוויכוחים שיש עכשיו, שכחתי איך זה נקרא. האם בית המשפט יכול לבטל חקיקה של הממשלה, המשטרה ומשפט? ברור שעל פי ההלכה לא בית המשפט קובע, אלא הממשלה. העם קובע מה יהיה פה, ולא בית המשפט. אם זה הסנהדרין, זה משהו אחר. הסנהדרין זה לא הוא, זה ריבונו של עולם. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי משומעים. אם המלך נותן פקודה נגד התורה, אפילו מלך צדיק כמו דוד, רמב"ם, הלכות מלכים פרק ג' ודאי לא שומעים. אבל אם יש ויכוח בין בית המשפט לבית המשפט לממשלה, ודאי הממשלה קובעת, כי הם נציגי האומה, הם נציגי הכנסת, כנסת של האומה. למה זכו שר האופים ושר המשקים לחלום נבואי? הרי רש"י כותב שהיו רשעים כמו שמבואר בהמשך. ועוד למה ייחסו חשיבות לחלום שחלמו ולא אמרו שזה הרהורי הלב? הקדוש ברוך הוא משתמש במי שהוא רוצה להשתמש. עושה שליחותו על ידי נחש ועל ידי עקרב. ועל ידי נמר ועל ידי אריה. אתה לא תגיד לקדוש ברוך הוא מי לבחור, מי לא לבחור. יש לו שיקולים. הרי הוא היה בבית הסוהר. אז מי הוציא אותו מבית הסוהר? יכתוב מכתב, בקשה לפרעה. אלא צריך שיהיו אנשים שיעידו עליו שהוא יודע לפתור חלומות כדי שיפתור את החלום של פרעה. כלומר, ריבונו של עולם. שרצה שיוסף יהיה משנה למלך, סידר חלום לפרעה, וסידר פרעה מלילה שניים, וסידר זכר המשקים, והזמינו את יוסף. כל זה חשבון אלוקי. אלא השאלה היא, האם אדם רשע יכול לקבל חלום אמת? כן, גם פרעה היה רשע, והוא חלם. אבל כתוב, א', חלום זה עוד לא נבואה. נבואה בא בחלום. אם יביא לכם השם, בחלום אדבר בו. אבל זה לא אומר שכל חלום הוא נבואה. אבל יכול להיות חלם אמת, חלום לא אמת. אז השם סידר לשר המשגים והרופאים, חלום אמת. וגם לפרעה. וגם לנבוכדנצר. למה הוא סידר חלום אמת? כי הוא רצה. אגב, אם כבר הקושייה, נבואה, צריך מדרגה עילאית, היעיד רמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק ז', קדושה וטהרה, ורק מידות טובות, ואין לו יצר הרע, ויודע את הכל, כל התורה, כל הסודות העליונים. אז איך השם דיבר אל הגר? ואיך השם דיבר אל בלעם? תשובה.
אומר הריטב"א, שם, אין נבואה שורה, אלא חכם משגיח בפניו, חד פעמי. נביא זה קבוע, אבל חד פעמי, הקדוש ברוך הוא גם יכול לדבר עם הגר, יכול לדבר עם מישהו רוצה לדבר, אבל זה לא אומר שהוא כבר נביא, אלא הקדוש ברוך הוא יחליט שיהיה ככה. למה ייחסו חשיבות לחלום שחלמו ולא אמרו שזה הרהורי הלב? אני ממנה את השואל לענות במקומי ל-50 אס-אמסים שאני מקבל כל הזמן, חלמתי ככה, חלמתי ככה, חלמתי ככה. אנשים, הם לא יודעים כל זה. הם מזועזעים מן החלומות. הם לא יודעים אם זה נכון, אם זה לא נכון. זה לא ככה פשוט לומר להם, זה הבל. יש אנשים, זה לא יעזור שאגיד להם. מדבר על הקירות. אני אומר להם, כן, אפשר לתקן, אני אעשה תיקון, אני אתפלל בכותל. מקום קדוש, אני עובר הכותל, אני מתפלל. אבל אני לא יכול לומר לו דברים שהוא לא ישמע. בחורה, אני יצאתי עם בחור ולא רציתי אותו. אבל הוא לא, הוא מטריד. מטלפן, אס-אמסים, ומכתבים, ודרך חברים. אני לא רוצה אותו. והלילה חלמתי שאני איתו תחת החופה. מה זה אומר? תשובה, זה אומר שהוא באמת נבלה, והוא לא מרפא ממך, והוא מעז לחדור אפילו לתוך החלומות. זה כבר חוצפה שעוברת כל גבול. עכשיו את משוכנעת שהוא לא מתאים. אבל חלום פרעה, זה היה חלום אמת. וגם החלומות שלהם היו חלומות אמת. ולא מהרהורי ליבם. קשה לאדם לדעת אם זה הרהורי ליבו או לא הרהורי ליבו. כמובן. אחד אומר, חלמתי שרב אליי בא בחלום, ואמר לי חלום, אתה מתחתן עוד 11 חודש. סוגריים, אני בתקופת פגישות. טוב, הבנתם. זה מהרהורי ליבו. האם מפקד צריך לדרוש את כבודו? בוודאי. זה לא כבודו האישי הפרטי. זה כבוד צה"ל. הוא נותן פקודה, צריך לציית לפקודה. אי אפשר שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. ואחר כך, עבודה במדוח. קרה אתמול דבר חמור מאוד. ואנחנו לא נעבור על זה. מי שעשה את זה, שני צדים קדימה. אבל יאי, אל תגיד אבל. וכו'. אחרי זה אפשר לנהל צבא. למה אתם מחייכים? זה לא קרה לכם? אז זה יקרה לכם. זה לא כבודו הפרטי. תראה, גם אבא צריך לדאוג לכבודו. אבא אומר, אבא, אתה יודע שבזמן האחרון אתה קצת מטומטם. אמא לגמרי. אז בוודאי אפשר לשתוק על דבר כזה. שאול המלך, שמחל על כבודו ולא צריך למחול. אבל מישהו ענף גדול, אבל לא צריך למחול. לכן, זה לא כבודו האישי, זה כבוד צה"ל, שצריך לציית לו, לכבד אותו, להתייחס אליו, מה שהוא אומר. איך אומר המפקד? אני חבר שלך? אני לא חבר שלך. אל תדבר אליי כשאני חבר שלך. במילואים זה כבר לא ככה. אנשים מבוגרים, בני 40, וזה גדול. מפקד. זוכר במילואים הרבה שנים המפקד אפילו לא שם דרגות. מה, בגלל שיש לו דרגות? אנחנו מעריכים אותו, יודעים שהוא טוב, יש פקודות טובות, הולכים. פעם שלחו אותי בשבת לאבטח את הבניאס. זה בצפון. זה מרכז שחייה גדול. בשבת. אמרתי לו, מוצאי שבת. תגיד, אתה לא נורמלי? זה שבת בשבילי הדבר הזה? וגם זה לא צנוע. אני אומר לי, סליחה, לא חשבתי על זה. אתה סולח לי?
בסדר, זה מבוגרים. הוא הודעה שהוא טעה. לא עוזר לשאול. כשאתה שואל למה דום? כן, מה אתה רוצה לשאול? דוד עם שימי בן גרא, למה הוא מחר על כבודו? מי? דוד, מול שימי בן גרא, שקיבל אותו, ועוד עליו אבנים. אתה שואל למה דוד מחר על כבודו? כי הוא אמר שהוא צודק. הוא הגיע למסקנה שזה מגיע לו. בגלל החטאים שלו. אז זה מגיע לו. והוא שתק. יואב בן זכויה אמר, לא, אבישי בן זכויה, אני אוריד את הראש לכלב המת הזה. אמר לדי ולא, לא. השם אמר לו כלל. מגיע לקללה. אז השם גלגל שזה יהיה הוא. וכתוצאה מזה שלא הרגו את שימי, אתם יודעים מה קרה? מה? מה? מרדכי. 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 יש יהודי היה בשביל שהנביא אחר, מרדכי, בן שימי. לא ישירות, באמצע. שהציל את עם ישראל. שימי בן גרא. כן, יש לו. לא בינו לבינו. השם אמר לו כלל, ודוד היה ענב, היה ענב גדול, תמיד הוא מחל. שאומר הוא לא היה צריך למחול, אבל אז הוא כבר היה נרדף, הוא לא היה במעמד של מלך. חז"ל בירושלמי אומרים, אם היה צריך להקריב קורבן, היה מקריב קורבן של מלך או קורבן של הדיוט? קורבן של הדיוט. עכשיו הוא היה במעמד של אידיוט. ואבשלום היה במעמד של מלך. העם בחר באבשלום. הוא בחר לא נכון, אבל הוא בחר באבשלום. אז אבשלום הוא המלך, כי זה רצון העם. הוא כבר לא מלך, הוא אדם פרטי. למה הוא אמר להניש אותו? כי הוא מסוכן מאוד. אני הסתדרתי איתו. אבל אתה צעיר וזה, תחסל אותו. ועוד כמה אנשים שהם מאוד מסוכנים. גם יואב בן צרויה, תחסל אותו. הוא מסוכן. אני במעמד שאני יכול לספוג אותו. אתה לא, הוא יחסל אותך. וזה כמעט קרה. במרד אדוניה בן חגית, יואב היה נגד שלמה. המצאתי משל כדי להסביר את זה. לא, זה יאריך. האם בית משפט בישראל יכול לגזור מיתה על אדם? בטלו דיני נפשות לפני הרבה זמן, אבל מדין הוראת שעה אפשר. הוראת שעה זה מלך, סנהדרין, נביא. לעניין זה ממשלת ישראל לא בית משפט. ממשלת ישראל יש לה דין מלך. ואפשר להוציא להורג מאוד שעה. בספרד היו מאפיונרים שהטילו חיטתם וגרמו נזקים. אמר הרשב"א, צריך להוציא אותם להורג, המאפיונרים. אבל אין דין בנפשות, הוראת שעה. אבל צריך בית הדין הגדול. אני פה בית הדין הגדול. פה. בספרד, לא יודע, פה, בקטלוניה, אני בית הדין הגדול. תהרגו אותם. הוא גם נתן הדרכות. רש למד חטא. הוא גם נתן הדרכות איך לעשות את זה. תרחטו ברית עם הפושעים הקטנים, נגד הפושעים הגדולים. כי לא תצליחו נגד הפושעים הגדולים, תכרתו ברית עם הפושעים הקטנים.
ואחר כך תסלחו לפושעים הקטנים, אבל תגידו להם, אתם יושבים בשקט. אם לא, יהיה הסוף שלכם. אז הוא הדריך, הוא למד את זה גם מדוד, שהשאיר את יואב, כי הוא היה צריך אותו, כי הוא היה הלוחם הכי גדול. אף על פי שהוא שפך ומילא חגורתו בדם בימי שלום, השאיר אותו. אבל בזמן שלמה כבר לא צריכים אותו, כי יש שלום. הוא לא צריך את יואב. אם יושב בשקט, טוב, אם לא, לא. הוא מעשה בעיירה במערב הפרוע. אף פעם לא הייתי במערב הפרוע, אבל כל מי שמחייך סימן שהוא ראה סרטים על המערב הפרוע. אם כן, יש גם מערב פרוע בעזה, דרום הפרוע. כן. יש עיר, יש כל הזמן שם מריבות בלי סוף. בבית מרזח, יורים אחד על השני, הורגים, וזה נורא. המשטר הפדרלי אומר, זה לא יכול להמשיך כך. אנחנו נשלח לשם שריף על רמה. אדון דיקן האוניברסיטה למשפטים, מה הסטודנט הכי טוב שלך למשפטים? הוא. מה הסטודנט? משקפיים, אבות, שמנשיק, יודע הכל בעל פה, מגיע לסלון, יורים. אתה עצור. על פי סעיף 468. הבן אדם שולף אקדח, הורג אותו. נגמרה לו הקריירה. אומר המשטר הפדרלי, זה לא ילך ככה. בא לבית הסוהר הכי גדול בניו יורק, אומר למנהל בית הסוהר, תביאו לי את הפושע הכי גדול. זהו. שמה הפושע. אתה תהיה השריף. בסדר. יש לו שני אקדחים פה. אקדח תחת הכובע. פה בשרוולים גם שני אקדחים. וגם במגפיים שני אקדחים. אתם מפסיקים לחייך? שני אקדחים. מגיע לסלון, יש שם מריבות, אומר תפסיק. אתה לא תגיד לי. כל מי שעושה צרות, יורה עליו. יורה, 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 מחסל. ואחרי יש שקט. שלום בעיר. והעיר משגשגת. ובאים הרבה אנשים לגור בעיר. יש בתי ספר, ויש רחובות וחנויות ונשים וזה. זכות השריף הזה. והוא מסתובב בעיר, על הסוס שלו, עם הכובע שלו, עם כל האקדחים שלו. אומר המשטר הפדרלי, לא גמרנו. הולך לאוניברסיטה, סטודנט, מומחה במשפטים, שמן עם משקפיים אבות, אתה שריף. יושב, קורא לשריף הקודם. אומר, הנה אני יודע לך, שאתה כבר לא שריף. עכשיו אני השריף. את המגן דוד, את ה... כוכב שלך, שים פה, את האקדחים, שים פה במגירה. הנה פנקס דוחות חניה. הוא מתעצבן, מפיל אותו עם השולחן וכיסא. הוא אומר, אני מודיע לך, אתה עושה את זה עוד פעם אחת, אתה נכנס לבית הסוהר. זה מה ששלמה המלך אמר ליואב. אני כבר לא צריך אותך. עכשיו יש שקט. שקויח, שקויח, שקויח. אתה עושה את הפיפס הכי קטן, אתה גומר בבית הסוהר. בבית הסוהר. בסנהדרין, ממתת, עמוד א', נידון למוות, על רצח. כלומר, זה מצב אחר. דוד היה צריך כל האנשים האלה. שאלה אחרונה, מי ממציא כל השאלות? האם יש היום תלמיד חכם שניתן לומר שהוא גדול הדור? אני לא יודע איפה כתוב בגמרא גדול הדור. לפעמים יש גדול הדור, לפעמים יש גדולי הדור. יהושע בן נון, גדול הדור. הלל ושמאי, שני גדולי הדור. אחד נשיא, אחד עבד דין. שניהם הכרחיים.
חמישה תלמידים היו לרבי יוחנן בן זכאי, רבי יהושע בן חנניה, רבי אליעזר בן הרקנוס, רבי יוסי, רבי שמעון דניאל, רבי אלעזר בן עזריה. חמישה גדולי הדור. מה הבעיה? הסתדרו. יכול להיות גדול הדור של החסידים, וגדול הדור של המתנגדים, יש עוד סוגים, ושל הספרדים, של האשכנזים, של התימנים, של האתיופים, של הלאומים הדתיים, של הדתיים הלאומיים, שהלאומים הדתיים עם הגוון הזה, פחת אחד מזה גוון אחר, יש איזה חילוק דק שאף אחד לא מבין, אבל לא משנה. אז יכולים להיות הרבה גדולי הדור. מה אכפת לך שיש הרבה גדולי הדור? הבעיה שהם לא מסתדרים ביניכם. זה נושא אחר, זה לא קשור. ודאי שהם לא מסתדרים. אומרים, לא, תמיד שואלים אותי, למה לא נעשה? כמו שאצל החרדים יש, לא יודע מה זה נקרא. אסיפה של כל הגדולים, אין דבר כזה, אבל נגיד, יש. אז למה גם הרבנים, הלאומים דתיים, לא יעשו, זה יחליטו יחד. יכולים לשבת ויחליטו יחד. הבעיה שיחליטו כמה החלטות שונות. אני פעם ישבתי, אבל כל הזמן יש יוזמות כאלה. ויש כנסים, אני הולך לכנסים האלה משום הכבוד, וגם לפגוש חבר'ה, אבל אני יודע מראש שלא יקרה כלום. כל אחד יישאר בדעתו. אז פעם היה כזה כנס קטן, 10 רבנים גדולים, היה רב אחד, אני זוכר, היה שם הרב ליכטנשטיין. אז המנחה אמר, צריך לסדר אחדות, החלטה וזה וזה. אמרו לו, אבל יש חילוקי דעות, אבל רב אחד כולם ישמעו לו, הוא התכוון לרב אברהם שפירא. אז הוא אומר, ליכטנשטיין, מה קורה שישיבו לו? יש לי דעות משלי. לא, לא שהוא יכפה עליך, אבל אתה תקשיב מה שהוא אומר. ואתה חושב שבגיל שלי אני אשנה דעתי? איזה חצוף הבן אדם הזה, ככה הוא מדבר עליו ליכטנשטיין. אולי ישנה דעתי. אז יש כמה גדולי הדור. אז יש חילוקי דעות, אז מה נעשה? אלא גדול הדור זה קטן. הרב קוק הוא גדול הדור והדורות. ככה כתוב בספר אורלין, ספר נתיבות ישראל. הוא לא רק גדול של הדור שלו, הוא דור גדול של הדור והדורות. באוצר שלי, עמוד ס"ה, ממנה יבשע. אביהם של ישראל, תוקף עמדתו, הוראתו והדרכתו של אביהם של ישראל, מורה הדור והדורות זצ"ל. מורה הדור והדורות. אתה לא יכול לומר שהשולחן ערוך הוא גדול הדור. הוא גדול הרבה דורות. גם הרמב״ם, הרבה דורות. גם הלל, לא יודע, הרבה דורות. למה הרב קוק הוא גדול הדור והדורות, מורה הדור והדורות? זה צריך ללמוד את הרב קוק כדי לראות את הדבר הזה. הוא לא רק של הדור הזה. אדרבה, בדורו כמעט לא הקשיבו לו. החילוני זלזלו בו וזה, כיבדו אותו באופן אישי, אבל לא עשו מה שהוא אומר. כי לא היו משוכנעים ממה שהוא אומר. ובמשך הזמן גדלו אנשים, מספר האנשים המשוכנעים. עוד יותר, עוד יותר, יהיו למאות אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. וגם החילונים השתכנעו, בלי שהם יודעים שזה מהרב קוק. וגם החרדים השתכנעו, בלי שהם יודעים. וחלק הם יודעים שזה הרב קוק. יש חנויות, יש יריד ספרים, והחרדי משלם על ספר אורות, מכניס פה שלא יראו. אני חושב שהרב שנור אמר לי, מול הבית שלך יש ישיבה חרדית עם הספרים של הרב קוק. לא?
מה? מישהו אמר לי, מול הבית יש בית כנסת בישיבה חרדית, הוא מתפלל שם, ספרייה, כל הספרים של הרב קוק וכולם משופשפים. לומדים אותם. אז לאט לאט, באופן מודע או לא מודע, חודר חודר. עכשיו הוא יותר גדול בדור שלנו מאשר בדור שלו. פעם הלך לקיבוץ חילוני. לפני פסח הביא להם מצות. אמרו לו, לך מפה עם המצות שלך, מטומטם זקן. הלך לכותל. צירי אגודת ישראל, דחפו אותו, ירקו עליו. הוא אמר, הנה, מאוזן. קבל סתירה מפה, סתירה מפה. מאוזן. עכשיו, זה לא ככה. אבל אחר כך אמרו, טוב, הרב קוק, הרב קוק, אבל הרב ציודה, הרב גיום רוזנר. עכשיו זה כבר לא כך. סבלנות, אחינו גדול, הדור, מורה הדור והדורות. אבל בימינו יש כמה גדולי הדור. אבל האם יש כאלה שאפשר לברך אשר נתן מחוכמתו לרעיו? פעם היה פה הרב אשר וייס, שהוא באמת אחד מגדולי הדור. אמרתי, אני לא מברך. אני מברך רק על מי שבדרגת הגאון מווילנה. הוא אומר, גם אני פוסק כך. לא לברך על ימין ועל שמאל, על הרם של שיעור א'. שיעור ב', היה נדון, אבל היה שיעור א'. טוב, עד כאן.